את ההלם שאחז בכולנו, בשביעי לעשירי לא ישכח אף אחד מאיתנו, אף פעם. דחל ג'ו. לאחר שהסתיימו הקרבות בעוטף והתבררו ממדי החורבן העצום, נעצרו והובלו לחקירה מאות מחבלים. הם נכנסים לחדרי החקירות, שם נמצאים החוקרים של המשטרה והשב"כ, ששומעים על עדויות מזעזעות ומהן עולה תמונה של תעשיית מוות מחרידה, שלא היינו מודעים אליה. אויב שחיכה מעבר לגדר, לרגע שהוא יגשים את החלום שלו. انتوا دخلتوا قتلتوا وطلعتوا ورجعتوا. כמה מחבלים חקרת? מעל 200. יש לך תמונת עולם כבר, זה, אתה יודע, אתה יכול לראות פאזל שלם. אתה רואה פאזל שלם. ولشو المهمة كانت تبعتكم؟ خطف يعني. شو عمل القسام بهبري؟ قتل. مين قتل؟ מדענים. עם חלאות. בסוף אנחנו צריכים לבוא חשבון עם אותם מחבלים. הנה החתיכה החסרה, בהשלמת הפאזל המדמם והכואב של השביעי לאוקטובר. נראה ונשמע את מחוללי הזוועה, מחבלי הנוח'בה, הסיירת של הרצח המובחרת של החמאס. הם מסבירים בעדויות שחלקן נחשפות כאן לראשונה, איך טבחו בנו ובזזו אותנו, ועל מה הם חונכו, ומה השאיפות שלהם, וכיצד תרבות הג'יהאד של עזה קמה להורגנו. בחדר חקירות נחשפים החוקרים למחבל נוח'בה רצחני, שמספר פה בקור רוח מוחלט כיצד הגיע לשדרות כדי לטבוח באזרחים ישראלים. تعال نحكي دقيقة عن الإشارات اللي كانت في سديروت. تمام. أنت رحتوا وبديتوا تدخلوا على بيوت، صح؟ بهدف إيش؟ قتل إذا جينا أنا مستوطن نقتل. פסיפס העדויות שנחשף לפנינו, כמו העדות הזו שנחשפת כאן לראשונה, מספקת לנו הצצה בלעדית לחדרי החקירות, ולמשחק של המוחות בין המחבלים והחוקרים. אתה ישבת שם וראית את זה. אתה אומר, תגיד, מה הולך שם? התמונה הייתה לכבוש את מדינת ישראל. הם התכוננו לזה שנים. ساعتها طلعنا على أول بيت فتشنا وكله ما لقيناش في حدا. فتشتوا إيش؟ على جنود مستوطنين. המילה מוסטאוטנת מתורגמת לעברית כהתנחלויות. עבורם כולנו, כל יהודי במרחב, הוא מתנחל, גם הקיבוצניקים של העוטף. الجنينة اللي ورا فيها أوضة. في نفس البيت؟ الجنينة اللي برا. أوضة كبيرة. كانت حمد الزاجة حوالنا ولعها. بعديها طلع واحد من الجنينة. شوي. عمالك؟ ماشي. التفاصيل لكل شيء. بالتفصيل. החוקרים נחשפים לכל בדל ראיה מזוויעה ככל שתהיה, ולעדויות של הקורבנות ששרדו. המטרה ברורה, קבלת מידע מדויק על מה שאירע, לא על יד ולא בערך. استنى كيف ولعها؟ من اليوم من فوق من المدازق في البيت. ولع زاد ولع حرام. شو فاشل؟ طخيتوا انتوا قديش؟ والله ما اتذكر انا طخيت. تقريبا. 20. היו כאלה בחקירה שאומרים, אני הגעתי למדינה, לישראל, כי אמרו במסגד, תיארו את כל היישובים שלכם, יש אפשרות לבוא ולהתיישב. ואנחנו שומעים סיפורים שהתפיסה שלהם הייתה שאני ממש הולך לתפוס בית בבארי, ואני הולך לגור בו. شو الهدف من الهجوم هذا؟ قتل الخطر. شو عمل القسام بهبري؟ قتل. مين قتل؟ مدنيين. ساتر يا طيب. طف عليه. ايوه. הוא אומר, אני באתי להרוג. בשביל זה חמאס אימן אותי, ואני באתי להרוג ולרצוח. الله اكبر والعزه للاسلام والمسلمين تمكنوا من رقابهم المجاهدين يفتح عرضك. كروا الباب اللي جوا الغرفة المحصنة. صار يولعوا، اجى واحد صار يولع قطع
قماش ويدخلها، يقول إنه من خنقه من الداخل. بعدين أجا واحد من الجنب صار طخ عليه. يمكن هو كان 18 سنة وكان 21 سنة، وإما هو أبوه أروى وكلب صغير. والكلب قتله. احنا صرنا تحت 7 أنفار. كان شغلنا قتل وارجع غزل عليه. كم واحد كلكم قتلوا؟ مش بتشوفه. الله أكبر الله أكبر. החומר שהגיע לידינו מחדר החקירה לא משאיר מקום לספק. מה שקרה ב7 באוקטובר הוא בדיוק מה שסינואר ודף רצו שיקרה. גם מי שלא הופתע ממתקפת החמאס לא יכול היה להגיד שהוא צפה את ממדי האלימות והאכזריות של מחבלי הנוח'בה. גם המנוסים שבחוקרים שראו דבר או שניים בחייהם המקצועיים נדהמו. حيوانات يعني هذا العمل بنعملش كبني ادم انه اقطع راس بني ادم او اسبي واحد جثه انه سبيه وميته واعمل فيها وازني فيها وهي جثه يعني مش بني ادم بيعمل الشغلات اللي زي هيك. ואני חושב שאם יש משהו שאני באמת הופתעתי ממנו זה ממידת האכזריות של האנשים האלה. شيوخ وإسلام ورجال وأطفال وصغير وكبير ومرض وصبي. قتلوه. يا الله الطفلة، يا الله على النسوان، يا الله على البنت. أمانة يا رب تحمي شعبنا، أمانة يا رب طلع حسبي الله ونعم الوكيل. واحنا راجعين وراه كانوا طالعين من جوا بنت عمرها يمكن 16 سنة أو 15 سنة. شو عملتوا في البنت؟ هذه البنت وقفت صوروا معها سيلفي، كان يقول له كان يقولوا طخوها، في قال لا ما تطخوهاش خذوها أسئلة، وتصوروا معها، في واحد تصور معها سيلفي وركبها على الفزبة. יש לי כאלה שרצחו בידיים שלהם אזרחים. لبتش طلعت يا شباب. وقطع عروسه تاع الحماس بعد ما قتلوا الناس قطع عروسهم جنبه. אני יכול להגיד לך שלא חסו לא על נשים, לא על ילדים ולא על תינוקות, והם היו כמו חיה שרואה טרף. كان في واحد مرمي على الباب إذا هو ميت، كان في دم جنبه طبعا، كان في جوا زلمة مصاب، وأنا متوقع إنها عائلة كاملة. عائلة كاملة. لبس عادي يعني لبس منزلي يعني. מחבל אומר בחקירה, אני שומע בכי בממ"ד. אומר לו, אוקיי, ומה אתה עושה? הוא אומר, אני יורה לממ"ד. הוא אומר לו, אבל ילד. הוא אומר לי, אני, תפקיד שלי להרוג את כולם. وسمعت شو؟ سمعنا صوت أطفال وطفل. يعني من وين؟ من الملجأ. في أنا وإحنا طقينا على باب الملجأ، هو مسكر. رحنا بالطريق. אומר לו, אוקיי, כמה אתה יורה? יורה עד שיש שקט. המשפט הוא משפט שיוצא לו באלן אלן. בלי להתבלבל. גם שהוא מדבר איתך על הדברים האלה, הוא לא מביע חרטה בשום צורה. ايش الفرق بين هذا العمل وبين عمل داعش؟ ما في فرق بين التنكيل بحكي. ايدك فوق! ايدك فوق، اطلع برا برا برا! برا اطلع برا تعال! חומרי החקירה חושפים כי הזוועה שחוו תושבי העוטף הייתה מתוסרטת, לא פחות. המתכננים לא הסתפקו ברצח וחטיפה. המסמך הבא, שנמצא ברשותו של אחד ממפקדי השטח של חמאס, הוא עדות נוספת לאכזריותם של אנשי הארגון. وأن عدوكم هذا داء لا دواء له إلا ضرب بالرقاب وخلع الأفئدة وإيش هذه والأكباد، فأميل عليهم وأنزل فيهم حكم صعب. אנחנו כמובן מתחלחלים מהטקסט הזה, אבל עבור האוזן החמאסית זה פשוט תרגום לדעווה, הכשרת הלבבות,
תפיסת עולם שממנה הם ניזונים כבר שנים. عدوكم ده لا دواء، يعني عدوكم هذا مرض، يعني لازم احنا نروح نقتله. تمام، لا دواء. فيش له لازم نقتله. الدواء تبعه الضرب والقتل. يلا امشي. فما كل المقصد يعني انه تقتل يعني القتل يعني. כשהחוקרים מנסים להבין את הטקסטים שהיו השראה לטבח המזעזע, הם מגלים שאנשי הנוח'בה העדיפו לפרשם בצורה הכי פשוטה. כלומר, להתייחס אליהם כציווי להרוג ולהתעלל. فهم هيك، فهم إيدي. وجه لهم قلوبهم مش مشكلة، دوقهم خلوا وجع القلب يندق فيه. هذا مثلا ممكن تفهم هيك، ممكن تفهم زي انت فهمت يعني انه اشرح وطلع قلبه. فبتنفهم فهمت من طريقة. לא נתפס למוח שלנו איך אפשר להיות כל כך רע. מבחינתו, כל יהודי, כל ישראלי צריך להיות מחוסל, וכשאתה יושב מול אחד כזה, ואתה מבין שזה מה שמניע אותו מהבוקר עד הערב. המחבלים קיבלו חוברת להעלאת המורל, שכולה דברי שטנה והסתה. الذي رفع المعنويات. شو معناته؟ ولقنا أنه لا دم أطيب من دم اليهود. كان في جثة على الأرض باب البيت مطخوخة يمكن طلقتين أو 3 في الرأس، رأس انفجر يعني، وفي طلقات في الصدر من فوق، طخت عليها طلقة في ظهرها. היה לבוא ולעשות את זה, זה לא איזו השתוללות או משהו. זה לא השתוללות, הם כבר כמה שנים מכינים את זה. انت والخلية اللي معك كم واحد قتلت؟ انا قتلت واحد، حمزة واحد وبأحمد واحد. بإمكانيتك هلا كنت تقتلني كمان؟ ممكن إذا ربنا هداك يهداك، ما هداكاش وإذا لقيت يعني إنه أنت تروح بين الناس، أكيد طبعا. קורות חייו של ירון אברהם כמעט והפכו אותו למחבל נוח'בה. הוא גדל כערבי ישראלי בלוד, והוא הועבר על ידי משפחתו לעזה כשהיה בן 9. שם הוא התחנך בקבוצת אסלאם קיצונית. הוא יודע לספר ממקור ראשון מה ניסו לשתול במוחו האימאמים והמורים בבתי הספר. לקחו אותי לקומה למעלה, להראות לי איפה ישנים, ואז שאלתי, רגע, מה, אנחנו ישנים על הרצפה כאילו? אמרו לי, כן. אומר לי, כמוסלמי, אמיתי, זה אחד שאוכל על הרצפה, אחד שישן על הרצפה, אחד שלומד על הרצפה. בכלל השאיפה שלך, של כל מוסלמי, אנחנו צריכים לחזור לאדמה הזאת, הקדושה כמה שיותר מהר. זה היה הרגע הראשון, אני חושב שהתחלתי להבין את המשמעות של המושג מוות. כי יש מישהו שכבר מכוון אותי למקום הזה. עכשיו, אני בגיל 14, שלוקחים אותנו ערב אחד, מבית קברות, והורידו אותנו לשכב בקבר אמיתי פתוח. ולעצום את העיניים, כשעומדים למעלה כמה ילדים ומחלק מההורים קוראים פסוקים מהקוראן, כדי שתרגיש את הרגע העילוי הזה, שהנשמה עולה לשמיים, את הרגע הקדוש ביותר שזה המוות. אף אחד, אף ילד לא יצא משם, אותו ילד שיצא. الله أكبر! طب انا قاعد اكلمك من جوا ما بيصير. افتح الواتس تبعه قول له وين، شوف كيف القتلى، شوف كيف قتلك فيديو يابا، ابنك قتل يهود، هاي دخلت فيه يابا. ربنا يحميك يا رب، ربنا يحميك يا رب، ربنا يحميك يا رب. قاعد اكلمك من جوال يهوديه قتلتها وقتلت جوزها، 10 فيديو قتلت 10. يابا انتم ما بيصير يابا، يابا والله 10 قتلت، 10 فيديو يابا، يابا على ايدي، اعطينا امي، اعطينا امي. يما يحميك يما، طول الليل كان الموضوع أول شرف ضيف إني أدخل جهة، تمام، ولكن بعد محاولات اقناعتهم صارت يعني فخورة بابنها أكيد، يعني مش أقول كشف، مش فخورة. فاحنا مشينا يسار وفي بيت هناك طلعوا منه مرة يعني ختيار هذا
غطوها انه هذول الشباب اللي كانوا معك استعملوا العيلة هاي كذراع بشري. היה גל ראשון של מחבלים חמושים. הגל השני היו כאלה שבאו ועשו מעשים מאוד מאוד חמורים, ואפילו רצחו. גם בלי להחזיק נשק, רצחו אנשים. אנחנו עדים לאירועים כאלה ולזוועות כאלה. אז מי שיש לו ברודה, רובה, הולך, עולה בהר, ומי שאין לו ברודה, לוקח את הגרזן, לוקח את המקום, מה שיש לו אבן, עולה כי יש יהודים על הקסטל. זה אנחנו סיפרנו לנו סיפור של מלחמת השחרור נגמרה ב-48. היא לא נגמרה שם. זה חלק מהתרבות שעליה כולם חונכו. איפה פגשת את הדם הזה פעם ראשונה? שני ילדים, בני 13, שהחליט מי שהחליט שם שיש ביניהם קשר אסור. במסגד שלמדת? כן. חברים שלך לכיתה? נכון. וערפו להם את הראש. לא, רגע, תסביר. העירו אותנו באמצע הלילה. ושני מורים תופסים שני ילדים, מושיבים אותם על הרצפה, והם סיפרו שתפסו את שני הילדים האלה באמצע המעשה. ערפו להם את הראש. חלקנו בכינו, כי זה מראה מזעזע. מי שבכה נענש. זאת אומרת, יש מצב שאזרח מעזה הגיע בגל השני, שמע במסגדים שהנה כבשו את היישובים, הוא מגיע, ועם פטיש הוא הורג אישה או ילד. יש כזה מקרה? יש מספר מקרים שאנחנו עדים לתופעות כאלה, שבעזרת כלי כזה או אחר, ביצעו הרג של אזרחים. זה לא המקרה הראשון שבו נכנסו לתוך יישובים יהודים ועשו פיגועים כאלה. תחשוב על משפחת פוגל באיתמר. כן, תחשוב על משפחת אוחיון בקיבוץ מצר. תחשוב על פיגועים קשים שנכנסו לתוך בתים של יהודים ושחטו תינוקות במיטה. אתה לא שואל אותו בחקירה לדוגמה, אתה יודע שחלק מהאנשים שבאתם להרוג, הם יודעים. עזרו לכם, הם יודעים. היו בעד. הם יודעים. אבל זה לא משנה לנו. הוא יהודי. כשחוקר ונחקר יושבים זה מול זה, מגיע השלב שבו כל אחד עושה את החשבון שלו וחושב על עצמו. החוקר על המידע שהוא יכול להוציא, והנחקר מנסה למזער את נזקיו האישיים בטענה שהוא סך הכל בורג קטן. בסלאם קפטן. אחד החוקרים שלי אומר משפט, מילה בערבית. מסרחי. הצגה. كافرين حماس اللي عم بحماس وزعلانين في رب حماس. مش حماس هذا داعش حرام كله بده يموت. لا ولا تشربوا هذا. שחקנים מספר אחד. חומר הבעירה המשמעותי ביותר של השנאה לישראל הוא השימוש שעושה האסלאם החמאסי בדת. באמצעות הדת, קברניטי החמאס מכניסים את הסכסוך הזה לכל בית בעזה. חכמי הדת מספרים במסגדים שהיהודים הם קופים וחזירים, המטמאים וגוזלים את אדמתם הקדושה, על כן דינם אחד. לשעבנה ואומתנה. אללה אכבר. המטרה היא ג'יהאד, וההליך מתחיל בלימוד דת. יש ציווי, מלחמת קודש. ויסביל אללה מה שנקרא. זה מלחמת קודש. ברגע שאתה עושה דמוניזציה לאנשים, כלומר, הם כבר לא בני אדם, הם תתי אדם, אז הרבה יותר קל לשחוט חזיר. اللي هو تطهير الأراضي المحتلة وتطهير بيت المقدس من دنس المستوطنين. تربة معين لا تستطيعون أن ترسلوها إلى غزة. היהודים חלק משפחת השטן, זה משהו שהוא מוחשי. שטן זה משהו מוחשי שקיים שבכוח... זאת אומרת, אנחנו... זה המיצג של השטן עלי אדמות? בוודאי, בוודאי. זה גם הסיבה שכלפי יהודים מדברים במושגים של השמדה. انت بتشوف المستوطنين كيف الاقصى كيف بيعمل فتحات الاقصى حاط البراق حاط المبكل وحاط النبي بعيطه بيعمل عبادات وهذا النبي بالصحي يعني هذا حاط النبي حاط البراق طلع من النبي السرع عليه المسار المعراج. כשאתה שואל אותו מה זה לתאר, הוא אומר לרצוח את כולם. הוא מספר בחקירה שהוא ירה בכלב. אמרתי לו, למה ירית בכלב? הוא אומר, אנחנו צריכים לתאר הכל. כל מה שקשור ליהודים. אבל מה ששומעים במסגדים זה רק ההתחלה. ככה זורים את הזרעים לשלב השני, העמקת החינוך הדתי וחיזוק הקשר שבין מה שכתוב בקוראן ובין הייעוד הסופי שלך כמוג'הד, לוחם ג'יהאד שיגיע לגן עדן. عرفت انت انت رايح تموت
استشهادية نروح ما فيش رجعة. على المباني نكتب مسطين روحتنا يعني ما فيش لها رجعة خالص. فهي الثلاثة المهمة بتاعتنا، هذا اللي أنا ساعتها عرفت المهم. איך מגיעים למצב שגדל כזה ילד, שגודל להיות נער, שגודל להיות כזה רוצח, שבא אחר כך ועושה את הזוועות האלה? גיל גיוס, מה שנקרא, אתה הולך למסגד, במסגד אתה פוגש את השייך שלך, אתה מתחיל באוסרה, זה לימוד דתי. אתה יושב, לומד את האחים המוסלמים, איך הם עובדים, מה צריך. זה מה שנותן לו את הצידוק ללכת ולעשות את זה. ילד פלסטיני זה חלק מהיום-יום שלו כמעט. זה משהו שהוא מהיום שאתה נולד. אתה חווה את זה ואתה גודל לתוך המושגים האלה. זה ניקח ילד קטן שגדל בספרד, שמבחינתו להיות מסי, זה השאיפה, אלה החיים, זה האידיאל. שם להיות שהיד, כי אין דרגה גבוהה יותר. يعني هذه صار بي في غزة إنه الواحد بفوت يكون شهيد ويقتل مواطنين. احنا هنا بغزة إنه ابن شاب يكون ملتزم، يعني ابن محترم ملتزم، مش داشة في الشوارع، مش تمام يعني. שוב, אנחנו לא מבינים. יש פה להט דתי מאוד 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 חזק. אמונה באחרית הימים. הם כבר מאמינים שזהו, שאללה כבר נתן להם את הניצחון. كيف أقول لك يعني في يعني ديانات تانية بيجوا بيعملوها قاعدين مش دين الإسلام هذا، تمام؟ فإشي يعني غير دين الإسلام، إشي غير جائز، بنعمل قاعد مكان طاهر وأطهر مكان، فهذا لا يجوز، فعشان هيك إحنا بدك تخلص هذا الإشي. מבצעי הטבח לא מבחינים בין ילדים, חיילים, זקנים ונשים. הם גם מקבלים פסקי הלכה בהתאם. קודם כל, אל-עזר כבר הכשיר את העניין הזה שמותר להרוג ילדים ונשים יהודים. הוא עונה לי שאצלנו התפיסה היא להרוג כמה שיותר ישראלים, כמה שיותר יהודים. ואתה שואל אותו, למה? הוא אומר לנו שבקוראן רשום שצריך להרוג יהודים. אבל הטענה הרווחת של מחבלים רבים לפי ההנחיה להרוג בנו היהודים מגיעה מהקוראן, היא עניין של פרשנות. פרשנות רווחת בקרב ארגוני ג'יהאד שזה פשוט מצווה לעשות טוב. זה דור אחר? מרגע שיצאנו מרצועת עזה, גדל שם בעצם דור שלא יודע מה זה ישראל. הדור הזה מנותק לגמרי, לא יודע את השפה, לא מכיר אותנו, אלא דרך מערכת החינוך שלו. אבל הדת היא כלי אחד בארגז הכלים שבהם משתמשת הנהגת החמאס כדי להטביע את תפיסת העולם הרצחנית שלה. מערכת החינוך, ספרי הלימוד והרשתות החברתיות, ולא רק בעזה, זועקים כבר עשורים מסר חד וברור. שלילה מוחלטת של הציונות והשמדת היהודים בישראל. הם לא מקבלים את הקיום שלנו כאן. נקודה. אנחנו מבינים שההליך שהם עוברים הוא הליך של שנים. הוא לא הליך שמתחיל מה שנקרא חודש ואתה הופך להיות נוח'בה. ויש קריקטורה מדהימה של סעודי בשם פהד אל-ג'וביירי, שמראה פלסטיני, שמאכילה במטרנה את התינוק שלה, שכתוב על הבקבוק, אל-חקד ואל-קרהייה. כלומר, השנאה, זה השנאה שמגדלים את הילד, במקום לתסמוך, במקום לסובלנות, מגדלים אותו על שנאה, מגיל 0. תראה, אם ילד גדל בגן, והפאזל שהוא מרכיב זה פאזל שאומר שמדינת ישראל לא צריכה להיות קיימת, או ילד הולך לקייטנה ועובר אימונים עם נשק, או מגיע לבית ספר, וכל מה שהוא לומד כל הזמן זה שמדינת ישראל לא צריכה להיות קיימת בכלל, ולכן כשאתה מגיע לגיל שאתה יכול להתגייס, בעצם את כל מה שהיית צריך לעבור בדרך עברת, עכשיו קדימה בוחרים את הטובים ביותר ומגייסים אותם. בעוד שבישראל חשבו שההפרדה בינינו לבין העזתים תיצור ריחוק רגשי ושממדי השנאה יקטנו, פשוט לא הקשבנו להם. בפועל קרה דבר הפוך, גם ביהודה ושומרון. הדור האחרון שגדל בעזה לא מכיר ישראלים ויהודים, וכשלא מכירים, קל יותר לסמן אותם כמטרה. אתה שומע המון שקרים שבעצם מכחישים את קיומה של ישראל. אני שמעתי פרופסור אחד שאומר, תראו, היהודים באים בלילה, חופרים באדמה, שמים מטבעות, שמים עצמות, סוגרים, ואז בבוקר הם באים ואומרים, אוי, מצאנו מטבע מבית שני. סוכנות אום ייחודית שהוקמה במיוחד עבור הפלסטינים, והיחידה מכל הסוכנויות שהקימה אום בשנים שאחרי מלחמת העולם השנייה, שעדיין קיימת. האבא, המולטי מיליונר של הדוגמניות, ז'יז'י ובלה חדיד, עדיין רשום אצל אונר"א בספרים בסוריה, כי הוא עזב בגיל שנה, אבל הם לא מוחקים אף אחד מהספרים. יש חיבור מוחלט בין אונר"א לבין ארגוני הטרור. כל בוקר אתה הולך לבית ספר שכתוב עליו האותיות UN,
זה עדיין תקוע לנו בראש שזה שוודים ונורווגים שבאו לעזור לאיזה פלסטינים מסכנים. לא, זה עזתים, בני עזתים, דור שלישי, רביעי, חמישי, שרואה בעצמו עדיין בדור החמישי פליט מפלסטין. זה מראה כמה גאוני היה מצד הערבים להתעקש על ה-UN. אנחנו נמצאים בתוך המטה הראשי של אונר"א ברצועת עזה. אנחנו יכולים לראות איך למעשה אונר"א מאפשר לחמאס לעשות שימוש בתשתיות שלו. ופה אתם יכולים לראות ממש מטענים, מדים וציוד לחימה, שקית עם רימונים. וזה לצערי מה שאונר"א מאפשר לחמאס לעשות בתשתיות ובמתקנים. ולכן גם, אני אומרת שאונר"א יותר עושה רדיקליזציה עוד יותר מכל אימאם ויותר מכל מסגד. תמיד תהיה איזו אידיאולוגיה אנטי-יהודית, אנטישמית, אנטי-ציונית, אבל מה שקבוע לאורך השנים זה התפיסה הזאת שאסור שליהודים תהיה מדינה, ואנחנו הפלסטינים, המטרה שלנו כעם, זו המטרה העליונה. זה נותן להם משמעות, כוונה. חזון. לגמרי. חזון פרוורטי, אבל חזון. במסגד ובבית הספר של אונר"א מקבלים את המעטפת האידיאולוגית שהיא התשתית האמיתית של הטרור. כך משמר חמאס את תדמית האנדרדוג, המסכן, ומגייס תרומות של מאות מיליוני דולרים, שבהם הוא משתמש למימון המלחמה בישראל. في أوروبا مسيحية وناس متقدمين اللي هم بيفكروا إنه حماس هي كأنه حركة لتحرير سكان غزة من إسرائيل. هذا صحيح؟ هم بيفكروا؟ هم بيفكروا هيك. لو بعرف أنا قلت لك. את המלט, את הדולרים, נשתמש בהם כדי להפוך את עזה לכאן שיגור אפקטיבי במיוחד לשחרור פלסטין מן הנהר ועד הים. أنا حرمت أطعم غزة بشكل. شكل واحد حرمت أطعمه على غزة. لأنه الشعب ما بفهم. אם הם היו רק עושים, עם כל הכסף שנכנס להם לאורך שנים, את מה שהיה צריך לעשות, הייתה להם רצועה משגשגת, יש להם חוף ים, יש להם שם חקלאות, היה להם שם הרבה מאוד דברים. أنا مستعد تحرير حماس بس فيها مصاري. روح اتفرج عليهم غزة كل واحد يشرب كم كمر كل يوم عليان وخليب والناس مش ملاقي تاكل بغزة. والله ما احنا ملاقيين ناكل. הם מקבלים תרומות, הם קונים נשק, אז הם מתחילים במלחמה, מה שקרה ב7 באוקטובר, הם מובסים, ואז הם מתחילים לבכות וליילל ולהיות קורבנות, ואז שוב פעם הם מקבלים תרומות, וזה ממש מעגל בלתי נגמר. ולמה תברעת? والله أعلم لمن بروح التبرعات. وين بتروح التبرعات؟ למין يعني? למין? לחמאס. אל תיתנו דולר, אל תיתנו שק מלט, כי כל עוד האידיאולוגיה בעזה זה מן הנהר ועד הים, מובטח לכם בהגדרה שהשק מלט הזה ילך מתחת לאדמה לבנות מנהרה. חמאס הוא ארגון סוני מובהק, אבל אין לו שום בעיה להשתמש בכסף נוצרי וברוח גבית שיעית, תוצרת איראן, כדי לממש את מטרותיו. הכל טקטי, הכל זמני, חוץ מהמטרה. השלטת שלטון אסלאמי על כל השטח שבין הירדן לים. האמצעי, גם אימונים אינטנסיביים של הנוח'בה בסוריה ובאיראן. وين كانت تضريب؟ في إيران عشان تطلع على مصر ومن مصر بتطلع على لبنان على سوريا ولبنان على سوريا وهم بظبطوا هذا الأمور. هذه دورات أخرى في إيران من غير القنص. أخذ دورة صاروخية، في شباب أخذوا دورة مدفعية وفي كتايب دورة كتيب. الله أكبر! جعبة אז מה הלאה? מה השלב הבא? איך מתרגמים את ההלם שאחז בכולנו לכדי מעשה? איך מבטיחים שמה שהיה לא מה שיהיה? והאם יש סיכוי לפתרון? מי שרוצה מלחמה כל החיים, סבבה, שימשיך לממן את אונר"א, מובטח לו מלחמה לדורות, שיהיה מרוצה. אמרתי, מי שבאמת רוצה שלום, מי שרוצה שישתנה פה משהו, צריך שיהיה לו את כל העניין שבעולם כדי לסיים את הדבר הזה. כבר היו מקרים בהיסטוריה שהצליחו לשנות תודעה. זה לקח שנים ודרש מאמץ. אבל לפני כן אין ברירה, דרושה הכרעה. המודל שעבד לארצות הברית ביפן אחרי מלחמת העולם השנייה לא בטוח שיעבוד גם כאן. אחרי ההכרעה הצבאית שכזכור הושגה, רק לאחר שימוש בפצצת אטום, האמריקנים עבדו על ניצחון תודעתי. אבל אי אפשר לשנות תודעה ולדבר על פתרון כשמדובר במלחמת דת. ומה שהאמריקאים עושים בבתי הספר ביפן הוא מדהים. הם לא מביאים להם ספרי לימוד חדשים. הם לוקחים את ספרי הלימוד הקיימים,
והמורים והילדים היפנים בעצמם צריכים במרקר שחור למחוק כל אזכור בספרים לעליונות הגזע היפני ותוקפנות מיליטרי ולהתאבד למען הקיסר, והם היו צריכים להחזיק את הספרים מול האור, ואם עוד אפשר היה לקרוא, אז הם היו צריכים לעבור שוב עם מרקר שחור. הלוואי. ולא הרבה נשאר מהספרים, אבל ילדים יפנים זוכרים את זה כרגע מכונן, שהם הבינו שהאידיאולוגיה הישנה מתה. אם אנחנו ממשיכים עם אונר"א והתודעה הפלסטינית, אז יקום עוד ארגון. אם אתה חושב שמה שקרה ב7/10 זה שיא האכזריות שלהם, הם לא באמצע הדרך אפילו. אם היה להם את הזמן, הם היו נכנסים לערים הגדולות, ושם היו יכולים להיות מראות הרבה יותר קשים, הרבה יותר אכזריים, וזה לא שיא האכזריות שלהם. אללהו אכבר! צריך לומר שחמאס מעולם לא הסתיר את כוונותיו, אך אנחנו חשבנו שכסף יכול לקנות הכל, גם אידיאולוגיה אסלאמית רצחנית. אנחנו רצינו שקט, והם בשקט הזה גידלו דור שהוכשר ליום הזה. אנחנו ראינו בכל מיני צעדים טקטיים שלהם פשרה, אך הם מעולם לא התפשרו על דבר. חמאס זה לא רק עזה. להוציא את חמאס מעזה זו משימה לשנים. להוציא את חמאס מהפלסטינים ביהודה ושומרון יהיה קשה עוד יותר. בעולם הערבי והאסלאמי מספרים את ההיסטוריה על הטבח של 7 באוקטובר כאחד הניצחונות הגדולים של האסלאם על היהודים. המפלצת שבאה להוגנו ממשיכה להכשיר עוד ועוד לוחמי ג'יהאד שיצעדו עם נשק לירושלים. זוהי המסקנה הכואבת שעולה מכל חקירה ונכתבת כאן כהוראה לעתיד.